גדעון ירא כי ראה את מלאך יהוה. ויבוא מלאך יהוה אל עופרה. וידבר אל גדעון בן יואש. וילך מלאך יהוה מעיניו. וירא גדעון כי מלאך יהוה הוא. ויאמר גדעון, אהה, אדוני יהוה, כי על כן ראיתי מלאך יהוה פנים אל פנים. ויאמר לו יהוה, שלום לך, אל תירא, לא תמות. ויבן שם גדעון מזבח ליהוה. ויקרא לו יהוה שלום. עד היום הזה עודנו בעופרה. הקץ.